איך להיות וליצור מעבר לסגר. להתעורר עם שרונה שיחות פורצות דרך ליצירה של מציאות אחרת. מה אם תהיו מוכנים להיות המניפולציה שתיצור עבורכם עוד הרבה יותר גם במציאות הזאת? איך? תקשיבו ללייב המלהיב הזה ותדעו גם. שלום, מה שלומכם? מדברת שרונה אדם חורי. תוכנית להתעורר עם שרונה, מספר 22, אנחנו מדברים היום. אנחנו מדברים היום על איך להיות וליצור מציאות שהיא מעבר לסגר, אוקיי? מעבר למציאות הזאת. אז התרגיל הראשון שאני מבקשת להיות ולעשות כאן איתכם, זה בבקשה, כשאתם חושבים על הסגר, שהתחיל היום ב-5, מה הרגש הראשון שעולה לכם כשאתם חושבים על הסגר הזה? מה עולה לכם בהכרח? סגר, סגר שלישי, קורונה, קוקורונה, אוקיי? מה עולה לכם? ב-first impression, אמת, כן. יאללה, מי שהייתי כאן בזום, אז עצב, או מדברת. כבדות. כבדות. היי, מי עוד? היי, את צריכה לשים במיוט, כי יש את החמור רעש. כן. שליטה, מי שרוצה לשלוט בנו. מי שרוצה לשלוט בנו, או סגור לכם, מה עוד? מה עוד? כשאתם חושבות על הסגר הזה, ערב טוב מיכל קליין, איתנו גם בזוז, בלייב. אני חייבת להגיד שביחד עם זה יש גם איזשהו מקום של שלווה, לא התכנסות, אבל כזה. אבל מה היה הראשון? מה היה הרגש הראשון שעלה לך, אמת? השנייה הראשונה היה כבדות, ואז זה התפוגג. טוב, אוקיי. אז מה שעולה בשנייה הראשונה, זה הסיפור האמיתי, השקר מחזיק אותך, אך סיפורים אחר כך זה מה שאת מנסה לשכנע את עצמך, בסדר? אנחנו, אני מקווה שעד סוף השיחה נהיה במרחב הזה שאומר שלא צריך לשכנע את עצמנו, אנחנו באמת מאמינים בזה, מוכנים להיות את זה, צמצום מדומה. אומרת לי כן. יצא שקר. שקר, אוקיי? אז שימו לב. אילו שעובדים עליי. עובדים עלייך בעיניים, כן? ועטת הקצב, אוקיי? אז מה זה בעצם אומר? ברגע שזאת, זה הרגש הראשון שעולה לכם, אוקיי? זאת אומרת אני אין לי ברירה אלא להיות כאילו חדה מההתחלה, אוקיי? מה אם אני אגיד לכם שכל רגש הוא שקר? וברגע שאנחנו נותנים לרגשות האלה שעלו לכם עכשיו סוג של התייחסות, אנחנו בעצם משאירים את הדבר הזה במקום. עכשיו, כל רגש שהוא, טוב, אז בעצם שני דברים. קודם כל, נדבר על הצד הקוגניטיבי שלכם, כי אתם רוצים להיות הגיוניים, קטי שימי את זה במיוט פתוח. ברגע שהרגש מתעורר, יש שם שקר. איך אהבה שהיא רגש יכולה להיות שקר? זה לנושא אחר יפה שלי, קורס יסודות מדבר על זה לעומק, אבל ברגע שיש לך הגדרה מסוימת על מה זה אהבה, ולמישהו אחר יש הגדרה אחרת על מה זאת אהבה, אתם לא יכולים לתת אהבה אחד לשנייה, כי כל אחד לא יוכל לקלוט את התדר שהוא מבקש בעצם. ולכן כל מה שיש עליו יותר מפרשנות אחת, הוא בעצם שקר, כי זו רק נקודת מבט מעניינת. עכשיו על המילה תודה ותרגישי באמת מה זה אהבה, אוקיי? אבל זה כבר לנושא אחר, היום אנחנו מדברים על איך אנחנו יוצאים מהעולם הרגשי, שבעצם מסמן לנו את הסגר כמשהו רע ושלילי, וברגע שזה משהו רע ושלילי, זה בעצם אומר שאנחנו בהתנגדות למציאות הזאת, וכשאנחנו בהתנגדות למציאות הזאת, אז אנחנו חלק מהיצירה שלה, אוקיי? אנחנו חלק מהיצירה של ה-ongoing process, שזה כל הזמן חוזר שוב ושוב. עכשיו, אני אומרת את זה לא ממקום של אשמה, אוקיי? לא ממקום של להאשים אתכם, אלא ממקום של להיות... לקחת אחריות שכל מה שמתממש במציאות שלנו, יש לנו חלק ביצירה שלה. יש לנו חלק ביצירה שלה. ואחד השאלות, ההזויות של אקסס, לעצום את העיניים,
access consciousness, שיטת מודעות שמאמנת אותנו לשמוע את כל האמת שלנו, ולהפריד אותו מהשקרים של המים. אז אמת, כל אחד לעצום את העיניים, אנחנו עושים את העיניים כי העיניים שלנו השיפוטיות, ברגע שהן מתעוררות, אז אנחנו מיד, כן, לא, לא הגיוני וכאלה, אנחנו עושים את העיניים, אנחנו שאלה, אמת, האם אנחנו היינו חלק מהיצירה של הקורונה? אמת, כן או לא? אז אם אנחנו היינו חלק, עכשיו, אם חיה קיבלה לא, חיה אמת, האם היית חלק מיצירה של מערכת החיידקים בעולם הזה? או הווירוסים בעולם הזה? ברור שכן, אוקיי? אז אם אנחנו חלק מהיצירה של הקורונה, מה אם נפסיק להתנגד לה? ברגע שאנחנו מתנגדים לה, אנחנו מתנגדים ליצירה שלנו, וכשאנחנו מתנגדים ליצירה שלנו, היא לא יכולה להשתנות, אוקיי? אז אם אנחנו יכולים לקחת אחריות על זה שאנחנו חלק מהיצירה של הדבר הזה, כל מימוש שלה, אוקיי? כל אופן שבה היא מתממשת בעולם, בין אם זה בסגר, בין אם זה בחיסון, בין אם זה בכל דבר אחר, זה מה שזה, זה הכל. זה תוצר של מה שביקשנו. עכשיו אני מזכירה לכם, למי שלמד קצת יותר אקסט ועבדתי קצת יותר, יודע שאנחנו מבקשים בקשה, כל בעולם הזה זה תדרים, אנחנו שולחים תדר לעולם, הוא מהדהד בעולם, השזירה הקטנה תוספת את כל התדרים שהם באותה ויברציה בחזרה אלינו, אוקיי? באותו תדר. עכשיו מה שקורה זה שזה תמיד חוזר הרבה יותר גדול למה שתכננו. זאת אומרת, אנחנו אולי רצינו להגיד, די כבר, הגיע הזמן שהמציאות הזאת תשתנה מהקצה אל הקצה, הגיע הזמן שהמשוגעים יתעוררו, הגיע הזמן, אוקיי, מספיק שאמרנו כמה אמירות שכאלה, אז הבריאה יצרה בהתאם לתדר שאנחנו שידרנו החוצה, שנמאס לנו, שבא לנו שישברו הכלים, לא יודעת מה, שיגיע המבול ונבלד מחדש, אנחנו מרגישים את העצבות של כולם, את הקשיים של כולם, את החרדות של כולם לפני הקטע של הסגר הזה. אז אנחנו, אם אנחנו מבינים, מוכנים לקבל את זה, שהגוף שלנו זה כמו רדיו, כמו תחנת ממסר, כן? אז כל הזמן אנחנו קולטים את זה, קולטים את כל המידע של כולם לתוך הגוף שלנו, ואם אנחנו גם הילרים ויותר מזה גם אמפת, אז אנחנו גם לוקחים על עצמנו את כל הכאבים של כולם, ואנחנו מרגישים את זה בגוף. אז במקום להגדיר את זה עייפות, קטי, ובמקום להתייחס אל הזמנים האלה כמקום שקשה לי, אני לא מבינה, לשאול איזה מודעות אני יכולה לקבל, איזה מודעות אני מתנגדת לקבל, שאם הייתי מוכנה לקבל, זה היה משתנה, אוקיי? איזה מודעות אני מוכנה לקבל, שאם הייתי מוכנה לקבל את זה, זה היה משתנה. אוקיי, אז מה אנחנו הולכים לעשות עכשיו? בסדר? תודה לכל מי שאיתנו גם בפייסבוק, מי שנכנס לקצת, מי שיותר, תודה רבה. אנחנו, ברגע שעולה לנו רגש, אנחנו צריכים להיות מוכנים להסתייחס אליו כמו אל שקר, אוקיי? ועכשיו, תסתכלו כל אחת על המילה שקיבלתם, אני מדברת בלשון של נקבה, תסתכלו לי בפייסבוק, אני כרגע רואה רק נשים, אבל יהיו לי כאן כמה גברים שיגידו לי שלום, אז אולי אני אדבר על כולם בלשון של זכר. אז כל אחד עכשיו מסתכלת על המילה, על החוויה שהתעוררה, תתמו את העיניים, חלקכם אמרתם עצב, צמצום, שליטה, עובדים עליי, אוקיי? כל מה שהרגשתם לרגע, אוקיי? לתום את העיניים ולהיכנס מתחת לאנרגיה הזאת, ולהיות בשאלה, איזה מודעות התנגדתי לקבל כאן, אמת? איזה מודעות בקשר לסגר התנגדתי לקבל עם הרגע שיצרתי? אמת. איזה שליטה. זאת אומרת, שלום לסיגל, מה שלומך? געגעתי אלייך. אז קיבלת מודעות, שהייתה שם מודעות שנקראת חוסר שליטה, אוקיי? עכשיו, כשאת מקבלת את המודעות של להיות חוסר שליטה, אז מיד בהתנגדות, כי אם אני לא אשלוט, אז מה יהיה לי, נכון? אוקיי? ברגע שהגיעה מודעות ואת בהתנגדות לה,
אמת, את מרגישה שיש לך יותר שליטה או פחות שליטה? עוד פעם, אני לא שמעתי טוב. המודעות שקיבלת עכשיו, שמתחת לרגש שהתעורר בך בנושא הזה של הסגר, אוקיי? המודעות שהתנגדת לקבל שם היא מודעות לחוסר שליטה. אוקיי? עלה חוסר שליטה, את מתנגדת לה, וזה יצר לך את החוויה הרגשית. אז עכשיו אני שואלת אותך, האם אמת את כרגע מרגישה שיש לך שליטה? לא. לא. זאת אומרת שכשאנחנו בהתנגדות למשהו, אנחנו כבר, אוקיי? יש לנו את מה שאנחנו מתנגדות לו, אוקיי? עכשיו, את כבר מספיק זמן איתי, לפחות 21 שיחות, לדעת, אוקיי? שבעצם אין לנו שליטה בחיים האלה על שום דבר חוץ מעל הבקשות. חוץ מעל הבקשות שלנו, אין לנו יותר שליטה על כלום. מה זה אומר? שאם הבקשה שלך עכשיו, מה לך עלה שאמרתי לך את המילה סגר? ששולטים, שמישהו אחר שולט. שמישהו אחר שולט, אוקיי? זאת אומרת שכשזה הרגש שעלה בך, אוקיי? שיושב על התנגדות לקבל את חוסר השליטה, ואת מרגישה שבמילא שולטים עלייך, אוקיי? זאת אומרת שהתהליך הזה של המיינד, ההרגל הזה של המיינד, להשתמש בעולם הרגשי ובשקר הזה, כאילו את נאבקת בזה שישלטו בך, אבל את לא יכולה להיאבק בזה, כי כל מאבק מביא לך את מה שאת כבר נאבקת נגדו. האם זה make sense? אני כרגע, אנחנו מדברים קצת על הצד הקוגניטיבי, של איך המיינד שלך עובד. האם קלטת את הריטואל הזה? כן. אמת? אוקיי? כן. אז עכשיו, איך אנחנו משחררים את הריטואל הזה של המיינד? אנחנו עובדים בכמה רמות. רמה אחת זה shut the fuck up. כן. כל פעם שעולה לנו איזשהו סוג של רגש, אנחנו אומרים לו שטוב, תודה רבה לך. מה עוד אפשרי? אוקיי? ועכשיו אני רוצה שתיכנסי בתעצמות העיניים, תיכנסי עכשיו, אני משתמשת בך כרגע, אוקיי, סיגל? תיכנסי רגע למודעות הזאת של חוסר שליטה, לא ממקום של שיפוט, לא ממקום של מעורבות, אלא ממקום של עדות. פשוט תיכנסי למודעות הזאת שהיא ניסתה לתת לך של חוסר שליטה, ותראי איך את באמת מרגישה כשאת לא שופטת את המודעות הזאת. בסדר גמור. נכון שזה פתאום בסדר גמור? כן, אבל אני איתך בנושא של היום, אבל אני משליחה את זה על נושא אחר שמאוד מאוד מעסיק אותי בשבוע האחרון, וזה זה מאוד, זה מתעתע. זאת אומרת, אני איתך בתרגיל, ואני לגמרי גם עשיתי לעצמי את התרגיל, לפני הסוף שבוע, אחרי שהייתי מרוסקת לחלוטין, אבל יש פה איזשהו משהו דואלי. מוכנה להפסיק להיות בתוך הדרמות שלך, כאילו? כל העולם של הדרמות זה עולם הרגש, זה עולם השקר, שמכשיר את העבר במקום. אני מתייחסת לתרגיל כרגע אם קלטת את הרעיון, שאומר שכשאת נכנסת למרחב שהמודעות דרך הגוף, הגוף מביא לך את המודעות הזאת, אוקיי? וכשאת נכנסת למרחב של המודעות, הוא מרחב נעים, הוא לא מרחב רע, הוא לא מרחב מצמצם, הוא מרחב שהוא מרחיב אותך. אמת, כן או לא? כן. אוקיי. זאת אומרת, אני חייבת, זה הצד הקוגניטיבי שלכם, שתקלטו, שכשמודעות מגיעה לגוף, מודעות מגיעה לגבות השאלות שלנו, אוקיי? המודעות היא לא נגדנו, היא תמיד בעדנו, והמודעות תמיד מרחיבה לנו את הספייס. נקודה. האם אתם מוכנים לקבל את זה? אמת? עד שלא תהיו מוכנים לקבל את זה, מוכנות לקבל את זה, שכשמודעות מגיעה אלינו, אם זה דרך שאלה, אם זה דרך הגוף שלנו, כל מודעות שמגיעה אלינו היא מודעות שהיא בעדינו. האם זה ברור? האם זה ברור? כן? המודעות היא בעדינו, ההתנגדות היא נגדנו. כי מגיע לך מתנה, והמיינד שלך, שלא רוצה שתשתני, שרוצה שתישארי בעבר כנקודת יחוס, כי זה מה שהוא מכיר, וכך הוא יכול לדאוג שתשרדי את המציאות הזאת.
אוקיי? Okay? המיינד לא מאפשר לך להיות הספייס הזה. המיינד הוא זה שלא נותן לך את החופש הזה, להנות מהמתנה של המודעות שמגיעה אליכם, אליכם. האם זה ברור? אמת, כן או לא? כולכם תגידו לי, גם כאן בזום וגם בזה. אמת? כן. אוקיי? אז עכשיו כל מה שצריך, אני רוצה שתיכנסו שוב לחוויה של המודעות שנמצאת מתחת להתנגדות שלכם לסדר. תחוו את החוויה הזאת בגוף שלכם עכשיו, ובלב ובקול תגידו, אני מוכנה להיות ולקבל את זה יותר. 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 קדימה, סיגל, אני מוכנה להיות ולקבל את זה יותר. אני רואה אותו אוכלת, אין בעיה, אבל תהיה בטוח. אני מוכנה להיות ולקבל. להיות האנרגיה הזאת, הנעימה הזאת, שהרגעת שמה. שמת את העיניים, נכנסת לחוויה הזאת של האנרגיה הזאת, נושמת אותה, מתרחבת אליה, מרחיבה אותה אל מעבר לגוף שלך, עוד יותר ועוד יותר ועוד יותר ועוד יותר ועוד יותר ועוד יותר ועוד יותר, ונושמת אותה. ואת אומרת לעצמך בלב, אני מוכנה להיות את זה יותר. ואני מבקשת מכם, יש עכשיו שבועיים סגר, ובעזרת השם זה לא יעבור את השבועיים האלה. אני רוצה שתתחילו את היום שלכם, איזה התנגדות יש לי לסגר. עולה התנגדות, נכנסים לאנרגיה שיש מתחת להתנגדות, ושואלים איזה מודעות אני לא מוכנה לקבל כאן. והשלב השלישי זה להגיד לעצמכם, כן, אני מוכנה לקבל את זה יותר. עכשיו, למה צריך לעשות תרגילים כאלה יומיומיים? בגלל שאנחנו מוצפים על ידי כל, אני יומיים כבר מאוד עייפה, שאני לא בן אדם עייף, אוקיי? אני לא בן אדם עייף בבסיס שלו, וביומיים האלה אני מרגישה עייפות שיותר מהרגיל, אפילו הייתי עייפה לקראת השיח שלנו, שזה נדיר, אוקיי? ואז ששאלתי מה זה, אני קיבלתי שזה הכנה לקראת המפגש הזה, לקלוט את המסה הזאת של ההפחדה, של הפחד, של הקושי, של המאבק הכלכלי שיש לאנשים, החוסר אמון שיש לנו בממשלה שלנו, החוסר החוויה הזו של רוצים, אז זה כבד, זה כבד. וברגע שלנו יש נקודת מבט כזאת, אז אנחנו אוספים אלינו עוד ועוד אנשים שחושבים ככה. ולכן זה התפקיד שלנו לעזור להם יום יום להיות במקום שאני משחררת כל התנגדות שיש לי לסגר. זה שלב א', אוקיי? אני רוצה עכשיו שתגידו את המילה סגר, ותשימו לב לאנרגיה שיש לכם סביב המילה הזאת, האם יש לה את אותה עוצמה, או פחות. סגר, אנחנו הולכים לסגר, נו, יש למישהו עדיין חוויה של כבדות עם המילה הזאת? תחשבו עכשיו על המילה סגר, אמת. ביחס לחוויה שהיה לכם לפני 10 דקות ששאלתי את השאלה. אוקיי? אתם שמות לב בכמה כלילות אנחנו יכולות לשחרר מטענים חשמליים? אז אני מזכירה לכם 3 שלבים. מה אני מתנגדת היום לסגר? איזה מודעות אני לא מוכנה, אני מתנגדת לקבל כאן? איזה מודעות יש לי כאן שאני מתנגדת לקבל? ואני מוכנה לקבל את המודעות הזאת יותר, אוקיי? כי גם חוסר שליטה, סיגל, זה מודעות נעימה. נעימה. כי יש בה ידיעה שאת הולכת לקבל הרבה יותר ממה שביקשת. והמודעות היא תמיד בעדנו, כי היא תמיד ספייס, ספייס וכלילות זאת האמת. כובד וצמצום זה שקר, אוקיי? עכשיו, הדבר הבא שאנחנו בדרך כלל עובדים עליו בקורס היסודות של אקסס, ואני מזמינה אתכם לבין המחזורים האחרונים שלי, אם לא האחרון, כן? אז למי שמכן רצתה ואמרה אולי אחר כך תתתם, תרשמו את התאריך ה-17 לינואר, בין אם יש סגר ובין אם אין סגר, קורס היסודות, ולמה אני מדברת על זה עכשיו. כי ברגע שתהיו מוכנים באמת באמת להיות במרחב הזה שאומר שאין מציאות, אין מציאות, אין מציאות, יש נקודת מבט, זה הכל. ברגע שנהיה מוכנים להיות במקום הזה של להסתכל על החיים האלה רק דרך נקודת מבט שמעצימה אותנו באותו הרגע לקבל יותר, אתם תראו
שאם יותר אנשים יהיו במרחב הזה, אז השגעת והטרפת הזאת תתמוסס מהר יותר, אוקיי? אני ממש, כאילו, אני לא אגיד עובדת קשה, כי אני לא עובדת קשה, אני משחקת, אבל אני באמת שמתי לעצמי מטרה עכשיו, אני משקיעה, כמו שאתם שמים לב, למיתוג החדש שלי, אתר חדש עוד מתייעלה, לקורס חדש הולך לעלות, מהמקום הזה של אני מוכנה לאבד את כל מה שיש לי עכשיו, בשביל לאפשר לאנשים לבחור להיות שינוי גדול יותר, כמה שיותר מהר, אוקיי? למה אני אומרת את זה? כי אחד הדברים הכי משמעותיים זה לקלוט שבעצם אנחנו לא צריכים לחכות שהמציאות תשתנה כדי להגיב אליה, אנחנו בעצם צריכים להיות אלה שמשנים את נקודת המבט כדי שהמציאות שלנו תשתנה. האם זה ברור? האם זה ברור? כן או לא? מה אתם קולטות? אוקיי? זה make sense? כן. זאת אומרת שמי שחוששת שבזמן הסגר הזה, הפרנסה תרד ושיהיו קשיים והכל זה, זה אומר שאנחנו מסתכלים על העולם הזה כעל בעיות. ובעיות שאני צריכה לפתור כדי שיהיה לי יותר קל בחיים האלה. זה המסר שלכם כשאתם מסתכלות על הקורונה ואתם מסתכלות על הסגר כעל משהו קשה, עצוב, מצמצם, שליטה. כל זה נובע מזה שאתם חיות בעולם של בעיות ולפתור בעיות. ואני באה לומר לכם, לא סתם אני דיברת על קורס היסודות, והרעיון ממנו כשצומח מתוך הקורס הזה, זה להבין שהעולם הזה הוא לא על בעיות, אלא על אפשרויות שאנחנו לא מוכנים לראות, לקלוט, לדעת ולקבל. אוקיי? אז ברגע שאנחנו שמים את הפוקוס שלנו על זה, שהעולם הזה, או המצב כרגע, עכשיו הוא בעיה, ואיך אני הולך להסתדר עם זה, והסגר הזה, והמשוגעים האלה למעלה, וזה, ברגע שאני מתייחס לזה כעל בעיה, אז אני גם חלק מהרעיון הזה, שהבעיות האלה לא נעלמות ולא ייעלמו אף פעם. זוכרים את השאלה הזויה ששאלת אתכם, מי מכן אחראי על יצירת הקורונה? רובכם אמרתם, אני, ומי שלא, אז הוא כן אחראי על הווירוסים, על היצירה של הווירוסים. זאת אומרת שהדבר הזה שיש לנו כרגע, גם ההתנהלות של ביביהו וחבר מרעב, הרעיון הזה של להסתכל על עצמי ולא על כולם, זה חלק מהיצירה שלנו. אני עכשיו עושה, מדי פעם יש לי זמן לעשות, לראות נטפליקס ברצף כזה, אז ראיתי סדרה מגניבה שנקראת הממלכה האחרונה. אני מאוד אוהבת סדרות שהן קצת היסטוריות, כי אני רוצה לראות איך הגענו למציאות כזאת, מאיפה הגיעו נקודות המבט. אז בשנת 900 לספירה, כן, אני מדברת על לפני 1100 ומשהו שנים, אז זו הייתה תקופה הפאודליזם, ההתחלה של כל המדינות והקרבות, של כל השבטים, ואני אומרת לעצמי כאילו, זה ברור לי מאליו שאחרי 1100 שנה אנחנו עכשיו, זה בעצם התוצר של כל המאבקי כוח והמאבקים לצבור יותר אדמות, יותר כסף, יותר כוח, ומי שחזק שורד, ורק אני, והמנהיג הוא זה שחשוב, כאילו, הדברים האלה נזרעו לנו ונשתלו לנו באנרגיה שלנו כבר לפני יותר מ-1,000 שנים. זה לא אומר שאנחנו לא יכולות לשחרר את זה. אנחנו יכולות לשחרר את זה, אנחנו נמצאות עכשיו בעידן שיכול לשחרר את זה. אוקיי, אנחנו נמצאות בעידן עם כלים ובמודעות ומוכנות לשינוי כל כך גדולה שלא הייתה אף פעם. הרבה מאוד אנשים, כולל אתם, מתעוררים, ובזכותכם עוד אנשים מתעוררים. אוקיי? אז השיחה הזאת שלנו היא טיפה יותר רציונלית, כי הגיע הזמן שבתוכנו אנחנו נסכים לשחרר את נקודות המבט של צורך בשליטה, צורך להיות בעולם הרגשי, דרך, אם אני עצובה, אם אני שמחה, אז אני מוכיחה שאני קיימת, אוקיי? מה אם אני אגיד לכם שכל העולם הרגשי שלכם הוא תוצר של צמצום שלכם, דרך לצמצם את החוויה שלכם? אז איך אנחנו הופכים את זה? איך אנחנו יכולים להיות במקום הזה שמסתכל על החוויות הרגשיות שלנו, לא ממקום שהן מנהלות אותנו? איך? המילה היא מניפולציה. מי מרגיש שמניפולציה זה משהו רע?
מניפולציה. כמה מכם אוהבות שעושים עליכם מניפולציות? כמה מכן אוהבות לעשות מניפולציות על אחרים? לא אוהבים, נכון? אור, זה לא משהו שאתם נהנות לחוות אותו, כן או לא? לא, נכון? לא, כן. את נהנית לעשות מניפולציות ושיעשו עליך מניפולציות, אור? לא. אוקיי? עכשיו, ברגע שאת אומרת לא, וזה עוד חלק מאוד מאוד נכבד בקורס היסודות, ולהבין שהעולם הזה נבנה על מניפולציה, אור. כשאת נושמת, את עושה מניפולציה על מה שקורה לך בגוף. כשאת נושפת, את עושה מניפולציה על האוויר, את משנה אותו. מניפולציה זה התנועה הבסיסית ביותר, התנועה, כן? של החיים. Ask and you shall receive, תבקשי, תקבלי. אבל כשאת מתנגנת למניפולציות, אז איך את מרגישה שכולם עושים עלייך מניפולציות, נכון? ואז את מפחדת שיעבדו עליי, ששולטים בי, שלוקחים לי, אוקיי? אז בשביל ליצור מעבר למציאות הזאת, הדבר הבא שאנחנו צריכות להיות, אחרי שאנחנו משחררות את ההתנגדות ומוכנות להיות המודעות, אוקיי? הדבר הבא זה הסכמה להיות מניפולציה גדולה יותר. ובמלוא תורה עשיתי שיחה על זה, אני כבר לא זוכרת, אתם יודעים, אני כל פעם נעלה נושא ומדברת על מה שעולה שם, כן? אבל המקום הוא להגדיר, כאילו להיות מוכנה לקבל את זה, שהאנרגיה של המניפולציה זה לא דבר רע, אוקיי? אז אני הולכת לעשות אתכם את התרגיל שאתם כבר מכירות, אבל זה לא הולך להיות כאן. כל אחת הולכת להגיד, באור הולכת להיות כאן המדריכה הראשית, אני מוכנה להיות כלבה מניפולטיבית מהגיהנום. אני מוכנה להיות כלבה מניפולטיבית מהגיהנום. קדימה, כולם. אני מוכנה להיות כלבה מניפולטיבית. אפילו לא יכולה להגיד את זה, מניפולטיבית מהגיהנום. אני מוכנה להיות כלבה מניפולטיבית מהגיהנום. תודה רבה, הצלת את אור. עכשיו תגידו כמה פעמים עד שאני אומרת שוב פעם תודה, ואני עושה אתכם תהליך, בסדר? אני צריכה לשמוע את זה. אני לא בטוחה שאני מוכנה להיות כלבה מניפולטיבית. יפה, אז תמשיך להיות כזאת אחת שכולם עושים עליה מניפולציה, ומרגישה שהולכים לשלוט בה, והיא מפחדת לאבד שליטה. ברגע שיש לנו התנגדות, זה לא אומר שתהפכי להיות כלבה מניפולטיבית, יכול להיות שכן, אבל ברגע שאת מוכנה להיות את זה, אז אין לך אישו עם הדבר הזה, זה תרגיל פשוט מאוד, שברגע שאת מוכנה להיות הכל, אז יש לך הכל, ויש לך גם את הבחירה, מה באמת את רוצה בחיים שלך. אבל ברגע שאת מתנגדת למניפולציה, זה מה שאת חווה, כל החיים שלך, אם את רוצה או לא רוצה. אוקיי? אז שוב, אני למתקדמים, לא, את לא חייבת, אם לא בא לך, אל תעשי לי את התרגיל, אבל מי שעושה לי את התרגיל, אני מתנדבת, כי אני צריכה לשמוע את זה כמה פעמים. אני מתנדבת. איי, מיכל מהממת, תקשיבו, יש פה אישה זהב. שהיא איתי, אני באורות, ואני ממש השראה בשבילי, האישה המדהימה הזאת. אז אני מתנדבת. יש לי משהו להגיד לגבי הלזרום עם זה, אני יכולה רגע להגיד, יצא לי דימוי בשנה האחרונה של מערבולת, הרי בא לי מציל. אז אם אנחנו מתנגדים למערבולת, אנחנו טובעים. נכון. ואם אנחנו זורמים עם המערבולת, אז היא זורקת אותנו החוצה מתוך הזרם. נכון. אז כאילו בדיוק כמו שאת אומרת לעשות, לזרום. נכון. אז למי שקשה להגיד שהיא מוכנה להיות כלבה מניפולטיבית מגיהנום, אז אני מוסיפה לה עוד מילה, אני מוכנה להיות זונה וכלבה הכי מניפולטיבית מהגיהנום. סבבה? ככל שתהיו מוכנות להיות הדרמה הגדולה ביותר, הרי אתם מתנגדות לדרמה הגדולה הזאת, את מתנגדת להיות זונה, את מתנגדת להיות מניפולטיבית, את מתנגדת להיות כלבה, אבל כמה אנשים חושבים שאת כזאת? אוקיי? בדיוק לפני יומיים הצערתי שאני לא אהיה זונה של... יפה, אז הנה, את לא תהיה זונה, ואת הופכת להיות זונה, אבל זונה לפחות מקבלת כסף על זה. אז זהו, שלא. ואת לא. אז זה בדיוק הקטע, שברגע שאת מוכנה להיות הדבר, את חוזרת למקום הזה של הבחירה החופשית.
אבל סיכל, אני לא באה לשכנע אותך. אני נותנת כלים, מי שרוצה להשתמש בהם, משתמש בהם, ומי שלא, לא. אז מיכלי, את איתי? אני רוצה לחזור בטרק? אז בבקשה, אני צריכה, וסיגל, שימי את עצמי, יש בניור? אוקיי. אני רוצה שכמה פעמים תגידי, אני מוכנה להיות כלבה מניפולטיבית מהגיהנום. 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 תודה, כל השקיופינפלנס, כל השקיופינפלנס. כלבה מניפולטיבית מהגיהנום. תודה, מיכל. תעצמו את העיניים, תתנו לגוף לעבור את התהליך, ואחרי זה אני אסביר למה מהגיהנום, אוקיי? למי ששאל בפייסבוק גלית, אוקיי? אוקיי, תודה. כל השקיופינפלנס, כל הסכמטיקס, כל הטריפל סיקוונסינג, כל ההולוגרפיק מיוטיישן שיתר את זה. כל החוזים, שבועות הנדרים, שבועות אדם, כולל מהתקופות הפאודליות, כל ההסכמים שמחזיקים את זה במקום, הגלויים והלא גלויים, כל המוביוספים שמחזיק את זה במקום, כל החלקיקים הקוונטיים שמחזיקים את זה במקום, האם עכשיו זה הזמן? כן או לא? האם עכשיו זה הזמן? תודה, to revoke, recant, decline, decline, renounce, renounce, destroy and aggregate it all, right and wrong, good and bad, pocket board, all nine shorts, boys and beyond, 5-10-11, 5-10-11, 5-11, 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
אינטואיטיבית מהגיהנום, ותשימו לב אם יש לכם את זה. איזה נשמע לך עכשיו, מיכל? רגוע. חייכני. באמת כלבה, באמת מניפולטיבית. תורם. עכשיו למה, חן, מי שכאן שהוא לא במיוט, שיצים את עצמו במיוט בבקשה, למה אני, שאלו אותי בפייסבוק, למה אני משתמשת במילה גיהנום? אז צר לי מי שיש לו אמונה אחרת, כל אחד ייקח את האמונה שלו במה שייצור עבורו יותר, אבל בפיסת המציאות שלי, גן עדן וגיהנום נמצאים במיינד שלכם, אוקיי? זה לא נמצא כאיזשהו רעיון או טופיק שתמותו, אתם נמצאים בגן עדן כבר עכשיו. הגיהנום זה המיינד שלכם. קיבלתם עולם עשיר, מלא בשפע, מלא באהבה, מלא בכל טוב שרוצה רק לתת לכם יותר, יותר ויותר ויותר, עולם שהוא תמיד בעדכם ולא נגדכם. עכשיו, הגיהנום הזה שהמיינד יוצר לכם, אם לא תתנגדו לו, כי כולם רוצים ללכת לגן עדן, למה? כי הם מתנגדים לגיהנום. את מנגנת לגיהנום, את יוצרת גיהנום, אוקיי? אז לכן, להפסיק להתנגד לגיהנום, לקלוט שהגן עדן הוא כאן, ולהסכים להיות כל אנרגיה בלי מטען חשמלי עליה, ואז הדברים מתפרקים הרבה יותר בקלילות, אוקיי? אז עכשיו אני חוזרת למילה, אני רוצה לשמוע מכולם, רק לא אכפת לי שתעשו את זה בווי כזה כלפי מעלה עם האצבע, תגידו לי אתם, איך אתם... עכשיו עם המילה מניפולציה, באמת, יותר קל, פחות קל. כן, בינתיים חן כותבת לנו, חיים עם גן עדן שלם, רק לבחור, אז יותר קל. אז זה נורא, דבר נוסף אני רוצה, זה שלא נדבר בסיסמאות, אוקיי? אתם מכירים את זה שבן אדם דתי כל הזמן אומר, מודה אני, מודה אני, מודה אני, וגם הולך אחר כך לזונות, בסדר? אנחנו לא יכולים להיות בהודיה ולשפוט את עצמנו, אוקיי? אני סתם, זה לא הייתה בשיחה כל כך מוצלחת. אני אומר, אי אפשר להגיד תודה, תודה, כאילו להיות מודרני ולשפוט את עצמנו, אוקיי? רק כשאנחנו שופטים את עצמנו, אנחנו לא מודים לבורא שבתוכנו, לבורא שיצר אותנו, אוקיי? ולכן, אני כן רוצה שתיקחו את המודעות הזאת שגן עדן זה כאן, אבל תסכימו להיות הגן עדן הזה. עכשיו, בשביל להסכים להיות גן עדן הזה, בשביל ליצור מעבר לקורונה, בשביל ליצור מעבר לסגר, אתם חייבים להסכים להיות מניפולציה גדולה יותר. ולשאול איך המציאות הזאת יכולה עכשיו לעבוד יותר טוב עבורי. איך המציאות הזאת יכולה לעבוד עכשיו יותר טוב עבורי ועבור העולם כולו.
כי אני יודעת שהבחירה שלי היא לא להיות לעצמי, אלא לעולם כולו. ואני מוכנה לעשות את כל המניפולציות האפשריות, כן? כדי שהעולם הזה יאפשר אפשרויות גדולות יותר לכולנו, אוקיי? אז הדבר הבא לזה, המילה מניפולציה, זה פרק מדהים בקורס היסודות, למי שעשה אותו, זה הסכמה להיות המניפולציה שתיצור עבורך כל דבר. אז הקטע המצחיק היה שבתחילת, בקורונה הראשונה, כל הקורסים שלי היו פרונטליים, ופתאום מה אני הולכת לעשות? ואז היה לי ברור, כאילו, מה זאת אומרת? אין אחד שיקח לי את הכיף הזה של ההנחיה ואת היכולת שלי לעזור למאות אנשים בזמנים האלה. אמרתי, אז איזה מניפולציה אני צריכה להיות? וקיבלתי זום לקבל את המניפולציה הזאת, לעשות מניפולציה דרך זום. פתאום, אוקיי, אז בוא נלמד איך עושים את זה. והיה לי מנוי לזום כבר שנתיים קודם, אבל לא השתמשתי בו, אוקיי? אז מה אם תהיו עכשיו שאלה? 10 שניות, כל אחת. תעצום את העיניים. איזה מניפולציה גדולה יותר אני יכולה להיות עכשיו, שתגרום למציאות, למציאות של הסגר הזה, לעבוד בשבילי יותר, אמת. שמחה. שמחה, אוקיי? זאת אומרת שזה אפילו לא ללכת לעבוד באיזשהו תחום, זה להיות שמחה, שמחה. אז מה את עושה כשאת מקבלת מודעות כזאת? אני לא יודעת מה את עושה תוך כדי, את בטח מקפלת, מגייצת, 2 שניות איתך, איזה נשים אתן? תהיו מרוכזות ולקבל עכשיו, לקבל, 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 לא לתת, אוקיי? אז חיה יקירתי. רק את קיבלת את המילה להיות שמחה, אז מה את עושה? הרי המודעות אומרת לך להיות משהו שאת לא עכשיו, או לא מספיק עכשיו, אוקיי? אז קודם כל, כל מה שהגדרת, מה זה להיות שמחה, שהוא לא, שלא מאפשר לה לראות שאת כבר שמחה, האם את מוכנה להרוס בלי ליצור מחדש? תודה, right wrong, we're back, pop and pull, all night shorts, boys and girls. עכשיו, מי שמכיר אותי יודע שאני כוללת את הגוף שלנו בתהליך, אוקיי? כי כשהגוף שלך שמח, את שמחה לאורך יותר זמן, זה לא רק בא מכאן. אז תתמי את העיניים, איזה שמחה אני יכולה להוסיף לגוף שלי עכשיו, שיצור, יעזור לי ליצור, ליצור, להיות, לקבל מעבר לסגר ומעבר לקורונה. כן, אמת. תנועה. תנועה. אז מה הבעיה עכשיו? אז זה מה שאת הולכת לעשות עד הפעם הבאה שאת שואלת, זה לרקוד בכל הזדמנות, או לזוז בכל הזדמנות. וזה לא קשור באף אחד אחר, נכון? אז אפילו אם יש סגר, זה לא מעניין אותנו. את הולכת להיות תנועה, והתנועה הזאת תיצור שמחה, והשמחה הזאת תיצור עבורת מעבר לסגר. הבנת כמה זה קל? קל, אוקיי? ואני בשיר סימות משתפת אותך שהתהליך הזה נוצר בי, כאילו, תוך כדי ההתנהלות שלי מול הסגר. זאת אומרת, במקום הזה של, הייתה לי התנגדות מוחלטת, אני כשרק מרגיש, תילה להרגיש שמנסים לשלוט בי, אז אני עולה על בריקדות, אוקיי? ואחר כך הטפשתי במסכות, שלא יכולתי לראות אנשים הולכים בחוף הים עם מסכות, אוקיי? לא אכפת לי, אני בלי מסכה, אתה תעשה מה שאתה רוצה, אוקיי? והיום אני יכולה להגיד לך שרמת ההתנגדות שלי לקורונה הזאת, אני רק אומרת, זה מה שזה, מה אפשרי שיהיה טוב מזה, אוקיי? אז אני יכולה לראות את האבולוציה שלי מול הדבר הזה, ולהגיד לכם שאפשר לעשות את זה הרבה יותר מהר, בזה שאנחנו מוכנים להיות מניפולציה גדולה יותר, אוקיי? אז כדי לסכם את המפגש, היה טיפה יותר מילולי היום, אבל אין דרך אחרת בעיניי, כאילו, זה עניין של דרישה מעצמנו, אוקיי? לא להתייחס אל המציאות כאל חתומה וסגורה. זה להיות במקום של להסתכל על המציאות הזאת כרק זרע של המחר. אם הזרע הזה שהתממש עכשיו לא עובד בשבילי, להיות הנקודת מבט שתשנה את זה, אוקיי? אז שלב א' היה כל התנגדות לסגר, לשחרר יום-יום בשבועיים הקרובים. שלב ב', אוקיי? זה המקום הזה של להתקים להיות מניפולציה גדולה יותר. ברגע שאנחנו מוכנים להיות מניפולציה גדולה יותר, החיים עובדים בשבילנו הרבה יותר בכלילות, כי את כבר מוכנה להיות המניפולציה שתיצור את זה. רק אני אהפה על עצמי, או שגם אתם מתלהבות ממה שדיברנו היום, אוקיי? אז מניפולציה.
אוקיי, אז המילה מניפולציה היא המתנה שלי לתת לכם היום, אז אם קשה לכם איתה, כל יום תגידו באיזה התנגדות יש לי להיות מניפולציה. אוקיי? וכל ההתנגדות הזאת להרוס בלי ליצור מחדש. זה הכל, להרוס בלי ליצור מחדש, ואז להסכים להיות מניפולציה גדולה יותר. ובשבילך, גברת סיגן, כל יום להגיד, אני מוכנה להיות הכלבה המניפולטיבית מהגהנום. אוקיי? ואז תראי שאת לא צריכה להגיד אני לא אהיה זונה, אוקיי? כי את תהיה זונה אם זה מה שצריך, ואת תהיה לא זונה אם זה מה שצריך, זה בחירה. אוקיי? אבל ברגע שאת מתנגדת להיות זונה, הופכים אותך להיות זונה, ואת אפילו לא מקבלת על זה כסף. אז מה הטעם? אוקיי? יש למישהו שאלות? אני מאוד אשמח, כאילו, להתייחס גם לדברים שאתם רוצות להעלות. יש למישהו איזושהי שאלה? טוב. אז זו המתנה שלי לכם, go, באנגלית זה נקרא go and out create, and never give in, never give up, and never quit, להיות יצירה גדולה יותר. אני מזכירה לכם שאתם אורגניזם חי, כל אורגניזם חי שואף להיות יותר בכל רגע מקודמו, אוקיי? ואין מישהו ששמה לכם משהו, אלא אתם חלק מהיצירה של הדבר הזה. תודה רבה על הסגר. מה אפשרי שיהיה טוב מזה? איך אני יכולה לאפשר לך היום לעבוד עבורי? לעבוד עבורי וליצור עבורי מציאות גדולה יותר. עכשיו, כן, מיכל? לא. לא, לא. במקרה פתחתי, ולהגיד לך תודה. תודה מתוקה שלי. אז יאללה, לכו תהיו הכלבות המניפולטיביות הגדולות ביותר שיש, אוקיי? מרגישה שאני זורמת. עם כל מה שעשינו עכשיו. בא להיות כלבה מניפולטיבית מהגיהנום, אה? איזה. בפעם הראשונה, גרי נתן לנו את התהליך הזה, אמרתי, מה זה? השתגעת? ובאמת, שהוא צעק עליי, סטופ פינסט שמניפולטיב, ביץ' פום הל. זה היה... היום כשאני מוכנה להיות כלבה, אני מוכנה להיות כל בשביל שהעולם הזה יהיה מרחב של אפשרויות גדול יותר. ברגע שאתם תהיו מוכנים לקבל את זה, זה יהיה. אוקיי? אז בואו נעזור לעולם הזה. תסכימו להיות בשבועיים האלה מניפולציה גדולה יותר, ובואו נראה מה זה ייצור. אוקיי? ותסכימו גם להשתמש בסגר הזה בידכם. זה מה שאני עושה. ותזכרו שהעולם הזה הוא לא על בעיות, או על אפשרויות שלא היינו מוכנים לקבל, והתנגדנו לקבל. אז ישארו את עצמכם, איזה אפשרות גדולה יותר מאי פעם, הסגר הזה מביא לי, שעד היום לא ראיתי. כי הגדרתי את זה כעצב, שליטה, וכל אחר הזה שדיברנו, הרגשי שדיברנו בתחילת השיחה שלנו. אז אוהב אתכם, מודה לכם, הסתיימה לנו עוד שיחה, מי שרוצה להצטרף אליי באנגלית, אז יש בימי רביעי בשעה 8 בערב, מוזמנת גם, מי שלא הספיק לפעם אחת. ומי שרוצה לשאול שאלות על מה עוד אפשרי לעוף ביחד איתי, מוזמנת באהבה. אז שיהיה לכם סגר נפלא, בואו נעוף כולם ביחד. אני אלוהים, מה עוד אפשרי? אם יצרנו את הקורונה הזאת, אנחנו גם יכולים לשחרר אותה. זה הכל, ככה פשוט. Go out and out create. לכו ותיצרו מעבר למציאות הזאת. באהבה רבה. מה אפשרי שיהיה טוב מזה? אהבתם את השיחה? מוזמנים ומוזמנות לצפות ולהקשיב לשיחות הקודמות בדף הפייסבוק וביוטיוב תחת השם שרונה הדר חורי. מוזמנים גם לעקוב אחרי דף הפייסבוק שלי ולהיחשף לעוד תוכן מעצים ומאפשר. תוכלו גם לקבל מידע על הסדנאות והקורסים הקרובים שיאפשרו לכם להגיע למחוזות חדשים ומפתיעים. מה אם הכל עוד אפשרי? תודה לכם ולהתראות.